אינני חושב שזה סוד שאם אתם רוצים לעסוק במדע, אתם חייבים להתמודד עם הרבה מספרים. זה לא משנה אם אתם ביולוגים או כימאים או פיזיקאים, מספרים מעורבים בעבודה, ובמקרים רבים מספרים גדולים במיוחד. ישנם מספרים מאוד מאוד גדולים, או שמספרים גדולים או מספרים קטנים, מאוד מאוד קטנים. במספרים גדולים מאוד, כמו למשל כמה אטומים ישנם בגוף האדם, או כמה תאים ישנם בגוף האדם, או מה המסה של כדור הארץ בקילוגרמים. אלה מספרים גדולים מאוד, ואם היו שואלים אותנו מה המסה של אלקטרון, מדובר במספר קטן מאוד. נכון? בכל הסוג של מדע ישנם מספרים שכאלה. רק כדוגמה, הנה אחד המספרים הנפוצים ביותר בכימיה, נקרא מספר אבוגדרו. לא מספר אבוקדו, מספר אבוגדרו. אם היינו כותבים את המספר הזה בצורה הרגילה שאנו מכירים, פשוטו כמשמעו, נצטרך לכתוב 6, 0, 2, 2 ואחריו עוד כ-20 אפסים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. אפילו אם נוסיף פה כמה פסיקים, זה לא ישפר את יכולת הקריאה וההבנה של המספר הזה. אבל נוסיף כמה פסיקים, זה עדיין מספר עצום. ואם היינו צריכים לכתוב את זה על פיסת נייר או לפרסם מאמר עם מספר אבוגדרו, זה היה לוקח לנו המון זמן. יתרה מזאת, מאוד קשה לזהות אם שכחנו 0, 1 או כתבנו יותר מדי אפסים. זה יוצר לנו בעיה. האם יש דרך טובה יותר לכתוב את זה? האם יש דרך פשוטה ונוחה יותר לכתוב מספר זה מאשר בצורה כזאת? זה מגוחך לכתוב 6 ואחריו 23 ספרות כל פעם מחדש. זה בזבוז זמן. 0, 0, 0, נו באמת, כדי לספק את הסקרנות. דרך אגב, מספר אבוגדרו הוא המספר של אטומים ב-12 גרם של פחמן. למעשה בפחמן 12. 12 גרם זה מסה קטנה מאוד, ובה יש מספר עצום כל כך של אטומים. זה מדהים, לא? זה מספר עצום. אבל איננו לומדים כימיה כרגע, אלא סימון מדעי של מספרים גדולים או מספרים קטנים מאוד. זהו סימון מדעי. scientific notation, סימון מדעי. למרות שכרגע זה בטח לא נראה כך. סימון מדעי היא דרך הרבה יותר פשוטה לכתוב מספרים כאלה. לפני שאנו קופצים למים, הבה נראה את התיאוריה הבסיסית שעומדת מאחורי סימון מדעי. אם ישאלו אותנו כמה זה 10 בחזקת 0, אנחנו יודעים שזה שווה ל-1. ו-10 בחזקת 1, ובכן זה שווה ל-10. ו-10 בריבוע זה שווה ל-10 כפול 10 שזה 100. ו-10 בשלישית זה 10 כפול 10 כפול 10 וזה 1000. הבנו את הדפוס הזה, נכון? ל-10 בחזקת 0 אין אפסים. אין אפסים בתשובה, נכון? 1. ול-10 בחזקת 1 יש 0, 1. ול-10 בחזקת 2 ל-10 בחזקת 2 יש 2 אפסים. ולבסוף ל-10 בחזקת 3 יש 3 אפסים. ישנה הסתברות שכבר קלטתם את הרעיון. אם היו שואלים אותנו כמה זה 10 בחזקת 100, אז איך תראה התשובה? לא נכתוב את כל המספר כרגע, אבל ניתן לחש שיהיו 100 אפסים. אחרי האחד יהיו המוני אפסים, ואם נספור 0, 0, 0 את כל האפסים, נראה שיש לנו 100 אפסים בתשובה. סתם לקוריוז, יש למספר הזה שם מצחיק, קוראים לו גוגל. גוגל. מזכיר לכם משהו? אם מישהו בשנות ה-90 היה שואל מה זה גוגל, אף אחד לא היה יודע שזה מנוע חיפוש. אלא המספר 10 בחזקת 100, זה מספר עצום. זה מספר גדול יותר ממספר האטומים המשוערים ביקום כולו. כידוע לנו. לכן זה מסקרן לשאול מה עוד יש שם. במגזין שפורסם לא מזמן היה רשום שביקום יש משהו כמו 10 בחזקת 80 אטומים. זה מדהים, לא? זה גודל לא יתואר. מה יש עוד? זו כמובן השערה, אף אחד לא ספר. מדענים פשוט משערים תאורטית, אבל זה מספר עצום.
אבל מה שיותר מעניין אולי כרגע לכם זה שהמספר הזה הוא התולדה של השם של מנוע החיפוש המפורסם שכולנו מכירים, גוגל. וקוראים לו גוגל. אולי המספר אמור לסמל את כמות המידע במנוע, או אולי את כמות הבייט בזיכרון של המחשב. בכל מקרה זה היה השם שנבחר על ידי מייסדי האתר. מגניב לדעת, לא? בכל מקרה אני סוטה מהנושא. זה היה גוגל עם 100 אפסים, ניתן לכתוב זאת כ-10 בחזקת 100, ותדעו שזאת דרך קלה יותר לכתוב את המספר הזה. הרבה יותר קל. למעשה זה כל כך קשה לכתוב שאפילו נטרח לכתוב את זה, זה מיותר לגמרי. כאן כתבנו רק 20 אפסים, 100 אפסים, כל המסך היה מתמלא ובינתיים היינו משתעממים, כמו קל יותר לכתוב כך. נראה כאילו זה טוב רק לחזקות של 10, נכון? אבל איך נוכל לשכתב מספר שאינו חזקה של 10? איך נשתמש בכלי החדש שלמדנו? כיצד נשמור על פשטות הסימון? כדי ליישם עלינו להבין משהו. את המספר הזה נכתוב יש בו הרי כמה אפסים. 1, 2, 3 ועוד 20 אפסים, נכון? יש לנו 23 ספרות אחרי ה-6, נכון? 23 ספרות לאחר ה-6. איך נוכל לשכתב אותו כך שנשתמש בחזקה של 10? אם ניקח את 10 בחזקת 23, נסמן בסגול, 10 בחזקת 23. כמה זה שווה? זה שווה ל-1 עם 23 אפסים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, הבנתם, נכון? כלומר, 10 בחזקת 23. עכשיו ניתן לכתוב את המספר הזה, כי אם נכפול בסכום הזה ב-6, הנה ה-6 פה, מה זה למעשה 6 כפול 10 בחזקת 23? קיבלנו 6, עם 23 אפסים יש לנו 6, ועוד 23 אפסים, פשוט. כך קיבלנו את 23 אפסים, כי 6 כפול 1 זה עדיין 6, ו6 כפול כל האפסים, כאמור זה 6 מלווה ב-23 אפסים. כלומר 6 כפול 10 בחזקת 23 זה מאוד שימושי, אבל כדי לקבל בדיוק את המספר הזה, שבו יהיו עוד כמה ספרות, כיצד נדייק את הסימון? נכתוב כמספר עשרוני, כך שהמספר הזה יהיה זהה למספר הזה שכאן. כיצד נחליף את האפסים בספרות 2? נשתמש במספר עשרוני. נוכל לומר שזה אותו דבר כמו 6.022 כפול 10 בחזקת 23. עכשיו יש לנו מספר זהה למספר פה, אבל הרבה יותר קל לכתוב אותו, כמובן הרבה יותר קל לקרוא, ואתם יכולים לאמת את זה, אבל זה לוקח פחות זמן. אולי אנחנו צריכים לעשות את זה עם מספר קטן יותר, ותראו, אבל שני המספרים הללו זהים וקל יותר לכתוב את זה. אתם תקבלו מספר אבוגדרו. מספר אבוגדרו. גם אם זה נראה לכם מסובך ולא טבעי כרגע, תזכרו שיש פה בסך הכל מספר כפול 10 בחזקת מעריך כלשהו. זה אולי נראה מסובך, אבל זה פשוט, כי מיד נדע כמה אפסים יש לנו. זה כמובן דרך מהירה וקצרה יותר לכתוב. נעשה עוד תרגיל. התחלנו במספר אשר משקף לנו את הצורך הממשי בסימון מדעי, ואשר עוזר לנו לכתוב מספרים גדולים. ננסה עוד. נכתוב אותם לפי הסימון המדעי. לדוגמה, אם יש לנו את המספר 7345, שכתב אותו כסימון מדעי. בואו נזכר במהלך הנכון. יש לנו כמה ספרות, 1, 2, 3, 4, זאת אומרת, זה כתוב כאן. 10 בחזקת 3 זה 1000. אם אנחנו יודעים ש10 בחזקת 3 זה 1000, וזו החזקה של 10 הגדולה ביותר שמתאימה ל-7000, אז יש לנו 7000 ונקודה 3000, נקודה 4000 ונקודה 005,000, ברור. אנחנו יכולים לכתוב את 7.345 כפול 10 בחזקת 3, כי זה 7000 ועוד 0.3 כפול 1000. כמה זה 0.3 כפול 1000? זה 300. כמה זה נקודה 0.4 כפול 1000? זה 40. כמה זה נקודה 0.05 פעמים 1000? זה 5.
לכן 7.345 כפול 1,000 זה 7,345. נעשה את פעולת הכפל הזו כדי שיהיה ממש ממש ברור. אז 7.345 כפול 1,000, אנחנו נתעלם מהאפסים, נשים בצד, אנחנו בעצם מכפילים 1 במספר הזה. אז אנחנו מקבלים 7,345, והיו לנו 3 אפסים כאן, שמנו אותם בצד, יש לנו 3 ספרות אחרי הנקודה, 1, 2, 3, נשים את הנקודה פה, לפיכך פתרנו 7.345 כפול 1,000, זה באמת 7,345. נמשיך לתרגל. אם נרצה לכתוב את המספר 6 בסימון מדעי, ברור שאין לזה צורך, במקרה הזה אבל, מה החזקה הגדולה ביותר שניתן לשלב ב-6? החזקה היחידה של 10 שתתים תהיה 1 שתהיה 1, כלומר המספר הזה כפול 10 בחזקת 0, נכון? כי זה 1, נכון? זה פשוט 1. ו-6 כפול 1 זה מה? פשוט 6. לכן 6 שווה ל-6 כפול 10 בחזקת 0. לא באמת משתמשים בסימון המדעי במספר פשוט כמו זה. מיותר לגמרי. מה אם נרצה לייצג משהו כמו זה? בתחילת הסרטון למדנו שבמדע יש מספרים מאוד גדולים או מאוד קטנים. אם אין לנו את המספר, רגע נחליף צבע, יש לנו את המספר 1, 2, 3, 4 ואז 5 אפסים וכבותיהם 7. זה אינו מספר קל להתמודד איתו. 5 אפסים 7. מה החזקה הגדולה ביותר של 10 מתאימה הפעם שניתן לחלק במספר זה? להשתמש במוח. כל החזקות של 10 שהשתמשנו בהן קודם הן היו עם מעריכים חיוביים. נוכל להשתמש גם בחזקות שליליות. הרי 10 בחזקת 0 זה 1, נתחיל ממנו. אז 10 בחזקת מינוס 1 זה עשירית, שזה כמו נקודה 1. נחליף צבע לוורוד. אז 10 בחזקת מינוס 2 זה 1 חלקי 10 בריבוע, שזה כמו 1 חלקי 100, שזה שווה לנקודה 0,1. הבנתם את הרעיון? בעצם נעשה עוד שלב כדי שיהיה ברור. 10 בחזקת מינוס 3, ובכן 10 בחזקת מינוס 3 שווה ל-1 חלקי 10 בשלישית, וזה שווה ל-1 חלקי 1000, שזה גם נקודה 0,01. כלומר, אז הדפוס הכללי כאן הוא ש10 בחזקת מעריך שלילי מסמל כמה ספרות מתחת לנקודה העשרונית יהיו. כאן זה לא סימן למספר האפסים, למשל ב-10 בחזקת מינוס 3 יש רק 2 אפסים, אך ישנן 3 ספרות לאחר הנקודה. אז מהי החזקה הגדולה ביותר של 10 המתאימה לנו? כמה ספרות יש לנו אחרי הנקודה העשרונית במקרה הזה? יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6. לכן 10 בחזקת מינוס 6 יתאים לנו כאן. זה שווה יש לנו 6 ספרות לאחר הנקודה העשרונית, ובמקום האחרון יש לנו את הספרה 1, יש 5 אפסים, ואז 1. זה 10 בחזקת מינוס 6. קל לראות שהמספר הזה כאן הוא 7 פעמים המספר הזה, נכון? אם נכפיל את המספר הזה פי 7, נקבל 7 כפול 1. ואז יש לנו 1, 2, 3, 4, 5 מספרים אחרי הנקודה העשרונית. לכן המספר הזה כפול 7 בבירור שווה למספר שהתחלנו איתו. אז אנחנו יכולים לשכתב את המספר הזה, אנחנו יכולים להשתמש בסימון הזה במקום לכתוב כל פעם מחדש את המספר הזה. זה שווה ל7 פעמים המספר הזה. זה שווה ל7, שני המספרים הם זהים. המספר הזה הוא 10 בחזקת מינוס 6. 7 כפול 10 בחזקת מינוס 6. עכשיו אפשר לשחק עם זה. אפשר לשחק עם מה שלמדנו ולנסות מספרים שונים ומגוונים. אם היה לנו 7, 3 שם, מה נעשה? נבחר את הספרה העשרונית הראשונה, כי ממנו נשיג את החזקה הגדולה ביותר של 10, שתתאים לנו. אם אנחנו רוצים לייצג את המספר העשרוני הזה, בעצם נכתוב מספר אחר דומה לו. בואו נכתוב 0.0000516. אנחנו רוצים לייצג את זה בסימון מדעי. נחפש את המספר הראשון שאינו 0, המספר הראשון שאינו 0, 5, כן? עכשיו נחשוב על החזקה, נספור 1, 2, 3, 4, 5, נרשום את המספר 5.16 וניקח 5 לפה
וכל השאר יהיה אחרי הנקודה העשרונית, כפול 10, לכן מה תהיה החזקה הגדולה ביותר של 10? 1, 2, 3, 4, 5, אז 10 בחזקת מינוס 5. עוד דוגמה. מה שחשוב לזכור, שמוצאים את הספרה הראשונה, אם מתחילים משמאל, עד לספרה הראשונה שאינה 0, ואז מוצאים את החזקה. כבר פתרנו את ה-10 בחזקת מינוס 5, ספרנו 1, 2, 3, 4, 5, חייבים לספור את הספרות כמו שעשינו, כל שאר הספרות יהיו אחרי הנקודה. נעשה עוד דוגמה. אם יש לנו, ותמיד חשוב, לזכור ולרשום 0 לפני הנקודה העשרונית, כי אחרת אתם יודעים, חולים עלולים לקחת מנת יתר ממרשם, אז בזהירות. אז 0.0000000000819 זה מספר סופר מבולבל, לא? תמיד יש אפשרות לשכוח 0 או זאת אחרת שתעלה ביוקר, אם זה מחקר מדעי וכל המחקר ישתבש. ושעות העבודה היקרות ירדו לטמיון רק כי כתבנו 0. לכן איך נשכתב את זה כסימון מדעי? לחפש את הספרה הראשונה שאינה 0. נתחיל משמאל. פתרון יהיה 8.192, פשוט נרשם 8 אחר מכן נקודה 192, ואת זה נכפול בכמה? ב-10 בחזקת כמה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, זה 10 בחזקת מינוס 10. אין ספק שהמספר הזה הרבה יותר פשוט וקרי מאשר המספר הזה. עכשיו נלמד עוד משהו עוצמתי בקשר לסימון מדעי. אם יש לנו את שני המספרים הללו ואנחנו רוצים לכפול אותם, המספר נקודה 005 כפול המספר נקודה 0008. זה נראה מבלבל ויש יותר מבלבלים מזה. במיוחד אם יש תרגיל עם מספרים שיש פה 20 או 30 אפסים אחרי הנקודה. נשים פה 0 למען הרפואה, קודם כל. חשוב. אם נסב את התרגיל לסימון מדעי, יהיה לנו קל יותר. את המספר הזה נשכתב כ-5 כפול 10 בחזקת מה? 1, 2, 3 מקומות, לכן 10 בשלישית. וה-8 זה 8 כפול 10 בחזקת, סליחה, רגע, זה 5 כפול 10 בחזקת מינוס 3. זה חשוב מאוד. 5 בחזקת 10 בשלישית זה 5,000, צריך להיזהר מאוד עם זה, החולה יעוף. מה זה שווה? זה 1, 2, 3, 4 מקומות אחרי הנקודה, לכן זה 8 כפול 10 בחזקת מינוס 4. אנחנו מכפילים את שתי המספרים הללו ונשכתב את זה כ-5 כפול 10 בחזקת מינוס 3 כפול 8 כפול 10 בחזקת מינוס 4. אין משהו קדוש בסימון המדעי, כי פשוט תראו לכם כדי להמשיך את הכפל. ניתן לשנות את סדר הכפל ושכתב את זה כ-5 כפול 8 כפול 10 בחזקת מינוס 3 כפול 10 בחזקת מינוס 4, אוקיי? אז כמה זה 8 כפול 5? 5 כפול 8 זה 40, ברור, נכון? אז 40 כפול 10 בחזקת מינוס 3 כפול 10 בחזקת מינוס 4. אם אתם זוכרים את חוקי החזקות, אז אתם יודעים שכאשר מכפילים שתי חזקות עם אותו בסיס, מחברים את המעריכים, פשוט נחבר את המינוס 3 והמינוס 4, זה הופך להיות 10 בחזקת מינוס 7. נעשה עוד דוגמה. הפעם נכפיל את מספר אבוגדרו שלנו, אנחנו יודעים שהוא 6.022 כפול 10 בחזקת 23, נכפיל אותו במספר קטן מאוד, כפול 7.23 כפול 10 בחזקת מינוס 22. בטח רובכם אומרים, וואו, זה מספר קטן מאוד, זה באמת מספר קטן מאוד. תהיה לנו נקודה עשרונית, 21 אפסים, 2, ורק אז 3, 7. נכפיל בעזרת הסימון המדעי, אני כבר מתבלבל פה מכל המספרים, סליחה, 6.022 כפול 10 בחזקת 23 ו-7.23 כפול 10 בחזקת מינוס 22, כן? ניתן לשנות את הסדר, נכון? נרשום 6.022 כפול 7.23 בסוגריים, אלו החלקים הראשונים בסימון המדעי, כפול 10 בחזקת 23 כפול 10 בחזקת מינוס 22. בחלק הזה יש לנו חישוב טיפה מסובך שמגיע בערך ל-40, קשה לפתור בלי מחשבון כרגע, נניח לזה עכשיו, זה לא העניין. אוקיי,
בחלק השני, בחלק הזה, יש 10 בחזקת 23 כפול 10 בחזקת מינוס 22. קבל 10 בחזקת 1, שזה 10. המספר הזה, שהוא תוצאה לא מהותית כרגע, 6 כפול 7.26, בערך 7 כפול 6 ועוד קצת, 41 או משהו דומה. אז התשובה היא בערך 41 כפול 10 בחזקת 1, משהו כזה. נפשט את זה לבערך 410, או כנראה יותר כמו 420, לא משנה. עבור התשובה המדויקת צריך לפתור את המכפלה הזאת. למדנו היום שבסימון מדעי הוא כלי מאוד שימושי למספרים גדולים וקטנים מאוד. לא רק לסימון, אלא גם לפעולות החישוב. הרבה יותר קל לעבוד איתם. אז טוב שלמדנו.